נזקקנו לכמות של מכולות על מנת לאחסן שם את הקריחות עד למשלוח לחול. נפגשנו צוות בכיר מחברת ZIM עם מועצת הכותנה, ומשם העניינים התגלגלו מהר מאוד. ניתן לנו כל מבוקשנו על מנת לטפל בבעיה הלוגיסטית שהייתה לנו. בזכות ההיענות המהירה של ZIM והפתרון שניתן לנו על ידם, הצלחנו להוציא את המכולות בזמן לכל אורך השנים. הפתרונות היצירתיים שיש ל-ZIM עם הבקשות המוזרות שיש לי, נתנו לי מענה מעולה לכל צרכינו. לאורך כל שנותיי במועצת הכותנה, אני עובדת עם ZIM, עם אנשי קשר מעולים, עם עבודה יסודית ואיכותית. בזכות שיתוף הפעולה שהיה לנו עם חברת ZIM בסיור בנמל עם הקבוצה שהגיעה אלינו מסין, נשלחת בימים אלו כותנה בכמויות גדולות ליעדים, קינגדאו, שנחאי. למה דווקא ZIM? זאת לא השאלה, זאת התשובה.